שלום לכם, צופים יקרים. אנחנו עומדים ערב שבת, פרשת תולדות. כמובן, יש המון נושאים בפרשה, אבל הנושא המרכזי שהוא סוחף את הלבבות זו ברכת יצחק ליעקב, שהייתה אמורה להיות לעשו. השאלות כאן הן גדולות מאוד. כמעט אין נקודה שאין בה שאלה. זה מתחיל מכך שאיך יצחק הולך לברך את עשיו? כי ציד בפיו? זה סיפור? בגלל שהוא מביא לו אוכל? על זה הוא ראוי לברכה? ותיכן עיניו מראות. אוקיי, יש רבקה. רבקה יודעת מה שקורה בבית. היא לא יכולה לספר ליצחק? היא לא אומרת לו כלום. זה גורם לכך שהיא בעצם ניתנת את הברכות בדרך שהיא עקומה, על ידי התחפשות לעשו. וזה דבר מוזר. היא מצווה על יעקב לדבר, לומר שקר לאביו יצחק, ועוד היא אומרת לו, עליי כילדך בני. מאיפה, על סמך מה היא מוכנה לטול על עצמה את זה? ואיך היא מצווה את יעקב? על סמך מה? נשוב ליצחק. אז הוא אומר, הקול קול יעקב והידיים ידי עשיו. נו, אז כשיש סתירה בין הקול לבין הידיים, אחרי מה הולכים? אחרי הקול. הקול הוא אותנטי. הוא לא משתנה עם הזמן. על הידיים, המישוש, אדם יכול להתחפש. זה כל אחד יודע. השאלה הגדולה ביותר היא, איך יצחק לא מזהה את עורות גדיי העיזים על ידיו ועל חלקת צבא? הרי יצחק אבינו רואה צאן עשרות בשנים, 80 שנה, 90 שנה, הוא מכיר את הצאן בעל פה. הוא לא ממשש, יודע שזה לא שיער של בן אדם, אלא שיער של עיזים. הריח, מה הוא? ששוחטים כבש, שוחטים עז. מה הריח של האור? הוא ברור, מרחם אותו מרחק עצום, קל וחומר רואה צאן. איך אפשר בכלל להסתפק? ומה זה הריח הזה של ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם? וחוץ מזה, עשיו שואל את יצחק, הברכה אחת היא לך אבי? הוא אומר לו, מה אני אעשה? מה זה מה אני אעשה? הרי יש עוד ברכה. הוא יודע עשיו מה שהוא אומר. זו ברכת אברהם. את זה הוא לא מברך אותו. זו עוד ברכה שקיימת, עדיין יעקב לא קיבל אותה. הוא קיבל אותה רק כאשר הוא יצא לארם נהריים. אז אומר לו יצחק, ויתן לך את ברכת אברהם, לך וזרעך איתך, לרשתך את ארץ מגוריך, שנתן אבים לאברהם, ויתן לך את ברכת אברהם. את זה הוא לא יכול לתת לעשו. קיצורו של דבר, המון שאלות, ואין פתרון. חייב להיות פה איזשהו פתרון כולל שמסביר את הכל בבת אחת. כאילו צריך להזיז את המבט מנקודה אחת לנקודה שנייה, ואז פתאום הכל מתבהר. פסוק המפתח הוא, ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממעייך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ ורב יעבור צעיר. רב יעבור צעיר. כך נאמר לרבקה בנבואה כשהלכה לדרוש את השם, מה קורה אצלה ברחם. אבל שימו לב למילים, ויאמר השם לה. מדוע לא נאמר ויאמר אליה השם? כי אם היה כתוב ויאמר אליה, אז היא יכולה לומר את הדברים ליצחק. אבל ויאמר השם לה, כלומר זה רק לך. אל תגלי ליצחק, לאף אחד. יבוא רגע שבו את תפעילי את הנבואה הזאת. זה תלוי בך ועל אחריותך. ורבקה ממתינה שנים, 60 שנה. הרי יצחק היה בן 60 בלדת אותם, והוא קרא לעשו כשהיה בן 120, 125. 60 שנה היא שומרת על הסוד. היא לא מגלה אותו ליצחק. ואז מגיע הרגע. היא מבינה שיש לה שליחות.
וזו שליחות נבואית. ובכוח השליחות הזאת היא אומרת ליעקב, ואתה בני שמע בקולי לאשר אני מצווה אותך. שימו לב למילים, מצווה, לא מבקשת, לא מייעצת, לא מניחה לפתחו את האפשרות הזאת. אני מצווה אותך, אין לך דרך לנטות ימין ושמאל. זה צו אלוקי. ולכן אני מוכנה לקבל עליי כילדך בני. אתה תלך. זה הרגע. יצחק אבינו, הוא משחר ילדותו, הוא איש שדה. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות הערב. זו הייתה תפילתו, תפילה בשדה. תפילה להעניק יעתו לפני השם ישפוך שיחו. יעקב יושב אוהלים. עשיו הוא איש שדה. יצחק אבינו ציפה שהכוחות העצומים של עשיו יהיו לעבודת הקודש, כדין כל בכור. והוא המתין לשעת כושר. איך הוא עושה את זה? ואז הוא מוצא פטנט, עצה. אני אציע לו את הברכות, אבל לא הברכות העיקריות. לא ברכת אברהם, לא ברית שהשם יהיה אלוהיו, ולא שהוא יירש את ארץ ישראל, אלא ברכות גשמיות. תל השמיים, שמני הארץ, להיות אדון. ואולי הברכות האלה יקרבו אותו וישנו את כל השיח שלו. ואז הוא יהיה ראוי גם לברכה השנייה. כך חשב יצחק. והוא קורא לעשיו ומציע לו את הברכה. ואברכך לפני מותי. עשיו מתלהב, הוא יוצא השדה, לצוצית, מגיע לשדה. והנה יצחק אבינו עומד בפני מצב מוזר. הוא לא רואה, ועומד לפניו אחד הבנים. הוא לא יכול לזהות. האם הקול קול יעקב, זאת אומרת, האם עשיו שינה את דרכו והוא מדבר בסגנון יעקב, קומנה, שוונה, כי יקרא השם אלוהיך לפניי? ואם ככה, אז הוא ראוי גם לברכה הראשונה וגם לשנייה. אבל רגע, מתגנב ספק לליבו, אולי זה ההפך, שיעקב אבינו לקח את ידי עשיו, והוא בלבוש עשיו, אז הכל משתנה. הוא לא יודע מה לעשות. ואז מגיע הרגע, רגע הפלא, שהוא לא מבחין בריח של אור העיזים. זה נס. במקומו מגיע ריח מעולמות קסומים, מעולמות גן עדן. זה הריח שהוא ציפה לו כל חייו, שדה אשר ברכו אשר, והנה הוא רואה. לא משנה מי עומד לפניו, יהיה אשר יהיה. אם הוא מריח את ריח השדה אשר ברכו השם, הוא ראוי לברכה. יצחק אבינו קורא לו, כשנא ושקלי בני, וירח את ריח בגדיו ויברכהו, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם, וייתן לך אלוהים מטל השמיים. הוא לא שואל אותו עוד שאלות, נגמר. כאילו הוכרע הדבר. זה ריח שדה אשר ברכו השם, זה משהו אלוקי. הוא ראוי לברכה. ולכן בסוף, כשהוא רואה לעשיו, הוא אומר לו, גם ברוך יהיה, כן? הוא יהיה גם ברוך ועוד ברכה. לעשיו מתחנן, הברכה אחתי לך אבי, ברכני גם אני אבי. אבל יצחק יודע, הוא ראוי לברכה, הברכה השנייה. ואז הוא שולח אותו לרב נהריים, אז הוא מברך אותו. וייתן לך את ברכת אברהם, זו הברכה העיקרית. ברכת אברהם זה להיות, שהשם יהיה לאלוהים לזרעו אחריו וירש את ארץ ישראל לאחוזת עולם ויהיה העם הנבחר. זו הברכה. אז בעצם פתרנו את כל הבעיות. האם כך? והנה הזוהר כאן אומר את המילים הבאות. ולקח אהרון את שני הסעירים, ונתן אהרון על שני הסעירים גורלות. גורל אחד להשם וגורל אחד לעזאזל. מה זה הדבר הזה? מאיפה נכנס יום הכיפורים לכאן? אבל
ובעצם הזוהר מאיר את הפרשה באור חדש. גם ביום הכיפורים אי אפשר היה להבחין מי השעיר להשם ומי השעיר לעזאזל. איך זה יכול להיות? שעיר להשם צריך להיות מהודר. שעיר לעזאזל, ייקחו מישהו איכשהו כך. לא. אתה עומד במצב שאתה לא יכול להבחין מי להשם ומי לעזאזל. ושני השעירים שווים, כמו שאומרת המשנה, במראה, בקומה, בדמים, כלומר בכסף, בערך הכספי ובלקיחתן כאחד. צריך להיות שווה עד כדי כך, צריך לקנות אותם באותו רגע. דמיון מוחלט. בערך הכספי, במראה, בזמן הלקיחה, זמן הקניין. אז איך נדע מי לשם ומי לעזל? גורל. נתן אהרון על שני הסירים גורלות. רק השם הוא הקובע דרך הגורל, אין דרך אחרת. אי אפשר במראה עיניים. נעבור ליצחק אבינו. הוא רואה לפניו מישהו, כן, שני סירים, שלא יכול להבחין. אם זה עשיו בקול יעקב, או יעקב בלבוש עשיו. אבל אחד מהם הוא יעקב, ואחד מהם הוא עשיו, ואחד מהם הוא להשם, ואחד מהם לעזאזל. זה שני הפכים, והוא לא יכול להכריע. הוא מנסה להכריע באמצעות האוזניים, הוא לא מצליח. הוא מנסה להכריע באמצעות המישוש שהוא המראה, העיוור רואה באמצעות המישוש. הוא לא מצליח. איך אומר הפסוק בישעיהו על המשיח? לא למראה עיניו ישפוט ולא למשמע אוזניו יוכיח. אלו כלים שהם מזייפים. אז מה הכלי שלא מזייף? ועריכו ביראת השם. הוא שרח, הוא לא מזייף. וזה מה שעשה יצחק. באותו רגע אך הוא שרח. וירח את ריח בגדיו ויאמר ראה ריח בני כריח שדה אשר בכל השם. והריח הזה הוא כעין רוח הקודש, כעין גורל שלא תלוי באדם, זה משהו מלמעלה, משהו פלאי. ואז הוא מברך. אחרי הברכה הראשונה, מגיעה הברכה השנייה. מדוע אי אפשר להבדיל בין שעיר להשם ושעיר לעזאזל? מפני שאדם יכול ללכת בדרך, הוא לא יודע אם הדרך הזאת היא דרך טובה, או שזה דרך רעה שהיא באה בלבוש טוב. קשה להכיר. לכן יש רק דרך אחת כאשר מופיע רוח הקודש ומורה את הדרך הנכונה. שבת שלום לכם ולהשתמע.